19 לפברואר 2018. משאית הזאת, רנו, משאית סולר שהגיעה למחסום חיזמה, נעצרה על ידי יחידת הפיקוח של מועצת הלול. כמו שאתם רואים, משאית סולר תמימה על פניו. בואו נראה כמה היא תמימה. עבד בן זונה. הופה. כל המשאית עמוסה בארגזים מלאים בתבניות ביצים. בואו נראה מה יש בביצים. ביצים חתומות בחותמת אביבים, מזויפת. ביצים שהוברחו מהשטחים. כל המשאית עמוסה, שאתם רואים. סולר היא לא מובילה. זה המספר 25-640-15. מותר לי לצלם אותך. הנה הנהג הצדיק. עוד לילה מוצלח של יחידת הפיקוח.